בעצם פותח את זה פה. לפי ההוראות זה לחיצה על לחצן OAT ואז חץ למטה אוף. אז אני לוחץ על ה-OAT וסימלקנו עוד אחד, סימלקנו ואז אני לוחץ על האוף. כחולה, ארוך 2. ובעצם לא קורה פה כלום. קצר אחד כחולה, ארוך 2. אז לא נראה לי עובד הדבר הזה. אז אם אנחנו מחכים עכשיו כמה דקות, עדיין שומעים את הרעש של המזגן. תעשה אוברייד. אני רוצה לכבות. והנה עכשיו זה חזר, זה עדיין... תעשה אוברייד. זה מה שעשיתי, OAT. לא לפי ההוראות. אוברייד. אוברייד, כן. תעשה אוף. ואז למטה אוף. ככה זה מכבה אותו. מעולה. אוברייד ואוף. רגע, את הפתק תכניסי לבפנים. אז ההוראות פה לא נכונות עם ה-OAT הזה. ואת המדבקה תדביקי מעל המדבקה של הכתובת צריך אוברייד ואז אוף. ככה זה עובד. עכשיו אנחנו שומעים אני, טעות. המזגן לא פועל. את מספיקה ללכת היום לדואר?